שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, איתכם שוויגל מיגל סמט טויז. וכן, קיבלתי משלוח נוסף מביג בד טוי סטור. איזה כיף לי. וכרגיל, אני עושה לכם סיכור קטן של מה שקיבלתי. אז מה שאתם רואים פה כרגע, זה הרובה של ריי, רובה נרף, שיודע לראות חצי נרף, במקרה הזה הם שמו פה מיוחדים, אבל חצים של נרף. וביחד עם זה גם רכשתי את הרובה של הן סולו. מובן שאם הייתי צובע אותם ועושה להם איזושהי עבודת צביעה, זה יכול להיות הרבה יותר טוב, אבל זה מה שיש כרגע. אחר כך נתתי הומאז' קטן לכל הנושא של גוסטבאסטרס, עוד מעט יוצא סרט חדש, לא בכיכובם של הכוכבים הישנים, אבל עדיין. ישנו פה את דנה, וישנו פה את איגן, שהשחקן נפטר לצערנו. יש לנו פה את ריי, את ווינסטון, וכמובן את פיטר. עכשיו, זה דמויות של מרוול סלקט, אז הן די גדולות. אוקיי, אבל אנחנו רואים שזה Ghostbusters, לכל אחד יש את האפקט הזה של הירי, של המכשיר הזה שלוחד את הרוחות. בקיצור, זה ממש מגניב. ועוד דבר שכמעט שכחתי, קיבלתי רפליקה של 7 אינץ' מדויקת של ה-Iron Throne מתוך Game of Thrones. וואו, כמה שאני מחכה לפתוח את זה. אחר כך, ישנו פה במשלוח את הבטמוביל שהוא לא מהגדולים יותר מדי, אבל ממש יפה והוא ממתכת ברובו. בטמוביל מהסרט חדש, בטמן ורסס סופרמן, ממש ממש יפה. ויש לנו גם בובת פופ קטנה של השריון מפולאוט 4, ממש יפה. ואגב, צילמתי כבר סיקור של הדמות של מקפלנטוס של השריון הזה, אבל הוא עוד לא עלה. ועוד גודי של סטאר וורס, אז יש לנו פה את הפליים טרופר, יש לנו פה את הן סולו מבוגר, את ג'אנגו פייג שהיה מאוד חסר לי, ותכף נגיע לשאר הדמויות של סטאר וורס. ויש לי את כל הגל של הג'יינט מן, שיש פה הרבה דמויות בעצם מהסרט החדש, קפטן אמריקה סיביל וור. אז אנחנו רואים פה את רד גארדיאן, רואים פה את ניק פיורי בגרסה הלבנה והקומיקסית שלו, ישנו את איירון מן מרק 46, ייי, קפטן אמריקה, יש לו מרוולס ניוק, וכמובן בלק פנתר. אך, כמה שהוא יפה. עוד מעט מסיימים, יש פה כמה דברים מגניבים. ישנו בטמוביל של 1966 עם בטמן ורובין בגודל 6 אינץ'. אז הבטמוביל הזה, אתם יכולים לתאר לעצמכם, די גדול. ועוד משהו מסטאר וורס, ישנו פה בעצם את הן סולו וטאונטאון, שראינו את זה בפרק השני, או יותר נכון החמישי של סטאר וורס. ממש מגניב, קניתי אותו במבצע אחרת, כנראה לא הייתי קונה אותו. ישנו פה את פין עם הקסדה מגואלת בדם, ועדיין בציוד של הסטורם טרופר שלו. משהו מדהים במיוחד, יש לנו פה דמות של מייפקס, מייפקס זה דמויות ממש מדהימות של הג'וקר הקודם של קיט לג'ר. זה אני חושב דמות אייקונית, קלאסית, נהדרת, בגלל שהשחקן כבר נפטר, אז לא יהיה לזה תחליף. ודמות של מייפקס זה פשוט משהו מדהים, הרבה יכולות נוער ודמיון מטורף. ואחרון חביב, יש לי פה את DC אייקונס, יש לי פה את פלאש. עכשיו, אמנם יש לי פלאש בכל מיני גרסאות, גם מהסדרה וגם פלאש קלאסי כזה, אבל זה גם בא עם ה-thread mill שלו, שזה הליכון שהוא רץ עליו, שזה יכול להיות גם מגניב עם הפלאש שיש לי מתוך הסדרה. אחלה תצוגה. אז זה בעצם כל מה שקיבלתי במשלוח האחרון. וחברים, אני את האמת כנראה, אחרי שיעלו הסיקורים שכבר צילמתי, אני פשוט צריך לערוך אותם עוד, אתחיל כנראה מעגל של הקפטן אמריקה, כל עוד הסרט הזה בקולנוע, השיריות שלו, אז הייתי שמח להעלות חלק מהדמויות האלה כבר עכשיו. והייתי רוצה שתגידו לי בבקשה בתגובות למטה, איזה מהדמויות אתם רוצים לראות קודם, ואל תשכחו שיש עדיין כמה דמויות שלא הספקתי לסיים מהמשלוח הקודם, אתם תמיד יכולים לחזור לסרטון ההוא ולראות מה יש שם. אז תרשמו בבקשה בתגובות למטה מה אתם הייתם רוצים לראות קודם. מקווה שהייתם מהסיקור הזה, אם כן בבקשה חבר'ה, שימו לייק, ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אתם מוזמנים כמובן להירשם, כדי להיות מעודכנים בכל הסיקורים המגניבים שמחכים לכם. וכמובן, אתם יכולים לראות כאן את כל המדיות החברתיות שאני רשום בהן, שתמיד תוכלו ליצור אותי קשר. כאן אתכם יגאל מיגאל סמט טויז, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא.